בעוד פרק של מועדון קריאה, והפעם עם הספר The Inner Game of Tennis, שהוא מדבר על טניס, אבל הוא לא מדבר על טניס, הוא מדבר על מה קורה לנו בתוך הראש כשאנחנו מנסים לבצע דברים ברמה גבוהה. אז מה קורה לנו בתוך הראש? רוב הזמן אנחנו שופטים את עצמנו. אני אומר לעצמי, זה לא היה טוב, זה כן היה טוב, היית צריך לעשות ככה, אתה צריך לעשות אחרת פעם הבאה, וואו, זה היה מדהים, איך אתה יכול לעשות את זה עוד פעם בפעם הבאה? אני מדבר לעצמי בצורה שיפוטית. אבל ברמות הכי גבוהות זה לא ככה. ברמות הכי גבוהות אני לא מדבר לעצמי ככה, כי אני מפריע לעצמי לבצע. ובספר הוא מפריד בצורה ממש יפה בין אני לבין עצמי. ועצמי הוא זה שמבצע. אני הוא זה שחושב, מהרהר, שופט. ועצמי זה זה שמבצע, וכשאני אומר לעצמי איך לעשות דברים, עצמי מתחיל להתבלבל, עצמי מתחיל לפשל, עצמי מתחיל לפקפק, וזה לא מה שאנחנו רוצים שיקרה. אז טימותי גלווי, הסופר, אומר שיש דרך אחרת לעשות את הדברים, בגדול, לשים לב. אוקיי, זרקתי את הכדור לסל, הכדור לא הגיע לאן שרציתי, לאן הוא כן הגיע? זה היה קצת שמאלה, אולי קצת חזק מדי, אוקיי, איך הייתי רוצה שזה יקרה בפעם הבאה? בסדר. אני אלך לעשות את זה עוד פעם. עכשיו, זה לא שאני לא יודע לזרוק לסל, כן? ואפשר לקחת את זה לחבטת פורנד בטניס, ולבעיטה לשער, ולזריקה בכדור יד, ולקליעה בחץ וקשת, ולכל דבר. גם במערכות יחסים עם אנשים, גם בעסקים, גם בכל דבר. לא לשפוט את עצמי, אלא רק לשים לב, ולעשות את זה בפעם הבאה בצורה שתהיה קצת יותר דומה למה שהייתי רוצה שיקרה. אז נכון, לפעמים אין זמן, לפעמים אנחנו צריכים לבצע מושלם פעם ראשונה, אבל אף אחד לא מבצע מושלם באמת, בטח לא בפעם הראשונה. אז זאת דרך ממש ממש טובה לשים לב לזה. כן, איך אני מדבר לעצמי ומה עצמי עושה עם הדברים האלה. הוא מספר בספר שהוא שם לב שכל פעם שהוא מדבר יותר מדי, או דיבר יותר מדי לשחקנים או לשחקניות טניס שהוא אימן, אז הוא הפריע להם לבצע, ודווקא כשהוא היה קצת בשקט ונתן להם לשים לב בעצמם, אז דברים קרו בצורה הרבה יותר איכותית, בצורה הרבה יותר טובה, בצורה הרבה יותר קרובה למה שהם היו רוצים להשיג. הוא אמר לעצמו, אוקיי, אז אולי אני צריך להיות קצת יותר בשקט, שזה כמובן מתחבר לכל נושא הלמידה המוטורית והאימון ואיך אנחנו היינו רוצים לאמן בצורה יותר טובה. והספר הזה במובן מסוים מקדים את זמנו, הוא נכתב לפני כמה עשרות שנים, אז גם ברמה המנטלית בכל הנושא של המיינדפולנס וגם בנושא האימון, בכל הנוגע ללמידה מוטורית ואיך כדאי לדבר כשמאמנים, הספר הזה יש בו כמה תובנות מאוד מאוד חשובות. בגלל זה בעיניי הוא מצטרף לרשימת ספרי החובה. חובה לא כי אני אבוא אליכם הביתה ושאל אם קראתם, חובה כי אני חושב שממש כדאי לקרוא אותו, גם למאמנים וגם לספורטאים. מועדון קריאה, תמיד קדימה.